אביב מתעורר, שיחות עם הדמויות המשפיעות והמעניינות בעולמות התקשורת, יחסי ציבור ואסטרטגיה. אביב הוא יועץ תקשורת ואסטרטגיה שעובד ומלווה את הלקוחות הגדולים והמובילים במשק. אביב מתמחה ביחסי ציבור, יצירת מאבקים להשגת יעדים וכן טיפול במשברים. בכל פרק אביב יארח דמות מעניינת אחרת מעולמות התוכן של פעילותו לשיחה מרתקת שתיתן לכם כלים וידע מעשי. אז בואו נתעורר! פרק נוסף של אביב מתעורר, ושוב תודה שאתם איתנו פה. הוא רק בן 20, והוא עומד מאחורי אחד העמודים הכי חזקים, אם אפשר לקרוא לזה ברשת, במדיה החדשה, בוואטסאפ, בטלגרם גם. אהרון ידיעות, הוא בחור כאמור בן 20, שהפך להיות באמת עמוד חדשות אחד שלם, במלחמה ממש עלתה קרנו, שאנשים ממש התבססו על העמוד שלו, התבססו והתאבססו על העמוד שלו, כדי לצרוך משם החדשות ותוכן מבחינת האמינות שלו אולי הכי טוב והכי מדויק שיצא, ומעניין אותי לדבר איתו על המון דברים, בעיקר כי הוא בעיניי מסמל את השינוי שעובר את התקשורת, והוא אפשר להגיד חלק מהתקשורת החדשה. אז בוא נאמר ונגיד לו שלום, אהרון. שלום אביב. מה שלומך? מעולה, ברוך השם. לא היה קל להביא אותך. תקופה קצת עמוסה, אבל פיניתי זמן. כן, אני חשבתי שאתה כאילו רוצה כזה להישאר במחתרת, כזה טיפה לשמור על עמימות כזו. האמת שזה לא השיקול, פשוט אני עובד על כמה דברים חדשים, ובקרוב כל הקהל ישמע עליהם, אז יוצא שאני המון זמן ביום עסוק, חוץ מהידיעות שאני רושם בערוץ, יש עוד כמה דברים שאני עובד עליהם בפיתוח עם עוד המון אנשים, עוד המון גורמים, ובקרוב זה יתבהר. תגיד, אתה בסך הכל בן 20, ובאמת אני מנסה לדמיין אותי בגיל 20, אמנם סבבה, אני גדול ממך כמעט ב-20 שנה, ועדיין לא היה לי בכלל את החוש היזמי הזה, שאתה כבר, יש לך היום, אני מניח, עובדים, בין אם זה בשכר, בין אם זה לא בשכר, ויש לך אקוסיסטם, אבל יותר מהכל, יש לך מערך מקורות של עיתונאים הכי בכירים שהם יובלות בתחום, אין. כן. איך מגיעים לדבר כזה? מה, כאילו, מה אתה יכול... איך זה קרה? אם אתה שואל אותי, אותנטיות ורצון, זה דבר שהוא גובר על כל כישרון מסוים, על כל באמת פרמטר אחר, ויש לי את שני הדברים האלה. אני יכול להגיד לך שלפני שהתגייסתי, הייתי אמור להתגייס ליחידה קרבית, ובסוף התגייסתי ליחידה שהיא שולית, בגלל נקרא לך שריר. קראתי את הצולבת בברך, ירד לי הפרופיל 45, ואז נגנז החלום של להיות לוחם קרבי. אבל לא התייאשתי, ובמקום לקחת את זה למקום של באמת לשקוע לתוך דיכאון, ואתה יודע, להסתגר בבית ולא לעשות כלום, אז באמת לקחתי את זה למקום של התפתחות אישית, התפתחות עצמית, והתחלתי לחשוב איך אני כאילו מתחיל, אתה יודע, לעשות עם עצמי משהו, בתכלס. ובדיוק הייתה המלחמה בעזה, עם הפלישה של חמאס והכל. 7 באוקטובר, כן. וכל המדינה הייתה סביב הנושא. אז אמרתי שטוב, זה צ'אנס, כי מצד אחד זה מעניין אותי, מצד שני אני עכשיו בבית מרותק ואין לי מה לעשות. קדימה, בוא נתחיל ללמוד על הנושא, בוא נתחיל כאילו להתעמק וזה. אז באמת הקמתי סוג של קבוצה כזאת קטנה של חברים, אולי היה שם בהתחלה 10-20 חברים קרובים, שם הייתי שולח סרטונים מהפלישה, מהתקיפות בעזה, מהחטיפות, מכל הדברים, ומידע שכמובן היה מגיע אליי בזמן אמת, אבל כאילו לא אליי, זה היה פשוט רץ בטלגרם, והייתי פשוט... זהו, אבל מה הייתה המטרה? להביא תיווך, להיות ערוץ חדשות כבר באותו זמן? או סתם כאילו שיחה בין חברים? בגדול זה היה משולב כזה, בגדול אבל לא היה לי מקורות בהתחלה כמובן, סתם הייתי לוקח כל מה שהייתי רואה בטלגרם, גם הייתי נופל לפעמים בפייק ניוז, לא הרבה, אבל הייתי נופל, אתה יודע, בכל זאת התחלה, לא מקצועי, אין ניסיון, אין כלום, ילד בן 17. אבל... אשכרה, נכון, אתה היית לפני 3 שנים בן 17. כן, וככל שהתעמקתי בנושא יותר ויותר, ככה גם צברתי לי ניסיון וגם האמביציה שלי לנושא גדלה. כן, אתה תמיד המשכת לעולם התקשורת? אני זוכר שהייתי קטן, תמיד הייתי אוהב להסתכל בחדשות, הייתי מעדיף את החדשות מאשר בובספוג ודברים כאלה שילדים רואים, וגליץ וכאלה. מה זה חדשות? איזה חדשות היית רואה? האמת שהייתי רואה את כל הערוצים, כאילו ההורים שלי הם כאלה, אתה יודע, אפילו נוטים ימינה, אבל אני תמיד הייתי רוצה לראות את החדשות אובייקטיביות. לא, אתה בא ממקום כאילו ארטקור, פסגת זאב, אתה אמא שלך דתייה, נכון? אפשר לומר פריפריה, כן.
פריפריה, זה לא משנה, אבל פסגת זאב זה הארדקור דתי. נכון. דתי מזרחי כזה, אתה יודע, כן. מצביעי בן גביר, כן, by ביבי, בן definition. גביר, ביביסטים, כן. כן, וכאילו, אתה בעצם היית ליברלי כזה יותר? מה היית? אני, את האמת, ראיתי את הדברים האלה בבית של ההשקפה הביביסטית, המזרחית הזאת וזה. עכשיו, שאתה לא תבין לא נכון, אני מאוד גאה להיות מזרחי, למרות שאני נראה רוסי. מאוד גאה להיות מזרחי, ולא מתבייש בזה. א' פלורן, אתה נראה פה משלנו, מתל אביב. כן, לא מתבייש בזה לרגע, כן? אבל מבחינת הכת הביביסטית, זה... אגב, ההורים שלי עד היום תומכי ביבי, ולא משנה מה הוא עושה, ביבי, ביבי, ביבי. כן. ושמע, אני אפילו לא מנסה לשנות אותם, ולא אף אחד אחר, אתה יודע. הוא קרוב למיקרופון הזה? כן, סבבה. אני אפילו לא מנסה לשנות אותם, וכמובן לא אף אחד אחר. אני באמת בא ומסתכל על הסיטואציות כמו שהם, כמו שיש למשל עכשיו את הנושא בלבנון, שהחיילים מופקרים שם ומתים ונפצעים כל יום, ויש לך את תושבי צפון שם שבאים וחווים גיהנום מתמשך, וכל זה קורה נטו בגלל הסיבה שטראמפ קושר לצה"ל את הידיים, והוא באמת נותן את האורות מלמעלה, וזה מעורר זעם, זה מעורר באמת אמוציות שהן שליליות, ובצדק. ואני מסתכל על האירוע הזה באמת נטו אובייקטיבית על האירוע הזה, ואני לא מסתכל על נתניהו או על כל גורם כזה או אחר, אתה מבין? לא מעניין אותי מי עומד בשלטון, בין אם זה בנט, בין אם זה לפיד, בין אם זה נתניהו, whatever, לא משנה לי. אז אתה כאילו מאוד אקטיביסט, גם אם אתה לא, כשאומרים אקטיביזם, מדברים על שורפי חזיות, או על אנשים שהם באמת רדיקליים, היה פה ישראל פרי, עיתונאי שבאמת חצה את כל הקווים ואת כל ההלך הכי רחוק שאפשר מהדעה שלו, אבל אתה כאילו, זאת אומרת, אתה לא רואה ממטר מצד אחד, כן. מצד שני, אתה קל להקל אותך, כאילו... שמע, תמיד מגיעות ביקורות, כי שמע, בסופו של דבר, הדברים שאני אומר, לצד שבאמת תומך ואוהב את הממשלה הזאת בכל מחיר, תקרא לזה ביביסטי, תקרא לזה איך שאתה רוצה, תמיד יהיה קשה לשמוע את הביקורת המוצדקת הזאת, אתה מבין? כל עוד זה, תמיד הם יקחו את זה למקום פוליטי, גם אם זה לא פוליטי. נגיד, סתם אני מבקר את הנושא בלבנון, את הנושא באיראן, אתה יודע, באיראן שורה תחתונה, למרות כל ההצהרות הבומבסטיות והמפוצצות, שורה תחתונה היו לנו 3 מטרות. 1 זה לחסל את פרויקט הגרעין, 2 לצמצם את האיום של הטילים הבליסטיים, ו3 באמת לערער את השלטון. 3 לא השגת, האיראנים עכשיו בעמדת כוח, לקחו את הרמוז שהיה פתוח לכל עבר ולכולם לפני המלחמה הזאת, ועכשיו משתמשים בו כקלף מיקוח, כדי לגרום לאמריקאים אולי איכשהו להבין שאם המיצר הזה איכשהו ישתחרר, אז זה הישג שאפשר כאילו, אתה יודע, להגיד, טוב, סבבה, השגנו משהו, ואפשר לסוג אחורה, ואז אתה יודע, אבל זה לא מפחד להיות מזוהה פוליטית שלא לעצבן את האנשים, כי אתה כרגע סוג של, אתה יודע, יש בך משהו, אמרתי, מאוד חתרני, מאוד מחתרתי, כאילו מאוד מקדים את הערוצים הכי הארדקור של ההארדקור, ואתה כאילו גורם ממש אמין. זאת אומרת, אני יודע על אנשים אישית שאני מכיר אותם, מנכ"לים, אנשים שאני עובד איתם, שאמרתי להם שאתה בא לפה, ברור, אהרון, אנחנו רק ממנו צורכים. זה, אתה מבין שאתה, קודם כל עשית באמת משהו כנראה נכון, אם אתה מצליח ככה לחזק את האמינות שלך, ומה שמעניין אותי לשאול זה, איך הגעת למצב שיש לך כאלה מקורות? אז זהו, כמו שאמרתי לך, בהתחלה ממש לא היה לי מקורות, לא היה לי כלום, ואז... איך ידעת בכלל מה זה מקורות? אתה היית בן פאקינג 17. כן, סתם ראיתי ברשת והעברתי. פשוט היה לי תמיד חוש טוב, חוש נכון, לזהות מה האמת, מה עלול להתאפס כשקר, מה עלול להתאפס כפייק, ואז הייתי מנסה להצליב כמה שאני יכול נתונים, אבל כמובן שזה לא משהו שנבנה ביום אחד, וזו תקופה שעברתי וניסיון שצברתי עם הזמן הזה, כן שנים. ובאמת אני זוכר שהנקודת מפנה האמיתית הייתה בעם כלבי לפני כמעט 10 חודש, אפילו 11, כמעט שנה. כן. ואני זוכר שבתקופה הזאת הייתי 5,000 עוקבים לפני המלחמה, ובסוף המלחמה מצאתי את עצמי עם 40,000, שזה היה אז בשבילי... תראה, תמיד אירועים כאילו גלובליים כאלה, אתה יודע, של מלחמה ומבצעים צבאיים, הם תמיד, אתה יודע, אתה דבוק לטלפון. כן. אתה מחפש גורם שיכול לתת לך מענה. אז זהו, ברגע שהייתי באמת 40,000, אז התחילו להגיע אליי מקורות, אמנם בודדים, כן? וגם לא בדרג כל כך גבוה, אבל הגיעו אליהם מקורות, ואז התחלתי גם להישען עליהם ולאמת מול הפרטים. אני חייב לשאול, מה זה אומר מקורות? מה, כאילו, בלי שמות, אבל מי... אנשים בתפקיד מפתח, אנשים שיש להם השפעה, אנשים שיש להם מידע מאוד ספציפי על דברים מסוימים. למה הם יביאו לך ולא לניר דבורי, למשל, הכתב הצבאי? כי אין בזה שום דבר מרגש. אני נותן להם יחס אישי כזה, אני בא, מדבר איתם כמו חבר, אתה מבין? אתה לא מקבל מהם ידיעה, ואז טוב, תודה, יאללה, ביי. אני יוצר איתם קשר, גם כשיש לי איזשהו משהו לספר להם שהם אוהבים לשמוע, אז אני מספר להם. כמו מה למשל?
אני לא אחשוף, אבל... בערך. דברים שנוגעים להם, כל אחד בזה שלו. יש את ההוא בצבא שרוצה לשמוע איזה משהו ספציפי, יש את ההוא בפוליטיקה שרוצה לשמוע איזה משהו ספציפי, יש את ההוא במשרד האוצר שרוצה לשמוע איזה משהו ספציפי. חשבת פעם לפתוח משרד חקירות? משרד חקירות לא. לא? כאילו, מה האספירציות שלך? מה הכוונה? לאן אתה רואה את עצמך? לאן כל הדבר הזה לדעתך הולך? אתה יודע, לפני 4 שנים עשיתי שיחה בפודקאסט אחר עם האחים דוד סער. ישראל בידור. ושכחתי את אחיו, ומאז הפכו לאימפריה ששילשה את עצמה. כן. ואני כאילו מרגיש את אותם אנרגיות פה. כן. כאילו, מצד אחד צניעות, מצד שני קילר אינסטינקט, מצד שלישי, זה אנשים צעירים שהם חדורי מטרה, יש להם גם הבנה עסקית, והם גם מבינים לאן העולם הזה הולך. מאיפה, איך מנסחים DNA כזה? כאילו, ברור לי שנולדים גם עם זה, זה חלק משהו מולד, אבל מאיפה אתה שואב השראה? איך אתה מייצר את הדבר הזה? קודם כל, גם שאלו אותי, התראיינתי לערוץ 11 ממש בזמן המלחמה, ושאלו אותי מה המודל לחיקוי, מה ההשראה. אני, בשונה מאחרים, אין לי באמת מודל לחיקוי. אני באמת מציב לעצמי איזשהו אידיאל עם עצמי, ואני שואף להגיע למטרות האלה, כמובן כשהרגליים על הקרקע, ואני לא משוויץ חלילה ולא, אתה יודע, לא עף על עצמי ולא כלום. אני באמת בא ועושה את המטרות שלי על הצד הטוב ביותר, ומנסה להגשים אותם כמה שיותר, וכמובן שאני גם בעזרת השם יצליח. והחוכמה היא קודם כל להישאר, אתה יודע, צנוע ולא לעוף ולא להסתחרר. ומצד שני גם באמת לעבוד על זה מאוד קשה ומאוד חזק ומאוד יצירתי, כדי להתפתח לעוד מקומות, וליצור קשרים שיעזרו לך בהגשמה הזאת. ואני בינתיים יוצר קשרים מאוד חזקים, בלי קשר למקורות, וזה סתם, כאילו קשרים עם אנשים בעולם העסקי, בעולם היזמי, שבאמת עוזרים ויעזרו לי להתפתח לעוד פלטפורמות, לעוד... מה זה אומר מבחינתך להתפתח לעוד פלטפורמות? זה כאילו לא לייצר רק, אתה יודע, היה פה הבחור של מתחת לרדאר, אתה בטח מכיר אותו. כן. שזה הרבה יותר ממוסד, יש להם ממש משרדים, וממש עובדים בשכר, והם גם לדעתי טיפה יותר עם אוריינטציה שמזוהה יותר לצד מסוים של המפה, וזה ממש מפעל, זאת אומרת, זה ממש מוסד, ערוץ תקשורת, או דניאל אמרם, שאני יכול לראות ביניכם גם קווי דמיון, ומה המודל שלך העסקי, כאילו עוד כמה שנים קדימה? אני רוצה קודם כל לפתח בעזרת השם אפליקציה משלי, וקודם כל הנה סקופ זה בתהליך. זה בתהליך הפיתוח של האפליקציה, זה יהיה כמו סגנון חמל כזה, יהיה גם פושים, יהיה גם כתבות ארוכות, יהיה גם אופציה של בוט צבע אדום למי שירצה, יהיה אופציה של יצירת קשר, של תגובות לכתבות, זה משהו שאין אותו עכשיו בוואטסאפ, ואני רוצה גם להתרחב לאינסטגרם, כי מה שעשיתי כאן במלחמה, זה משהו שהוא מאוד שונה מערוצים אחרים. בדרך כלל, אתה יודע, יש את הטלגרם, יש את האינסטגרם, יש את הפלטפורמות האלה, שהאנשים נחשפים לתוכן, ואז הם נכנסים לערוץ. במקרה הזה של וואטסאפ, זה לא פלטפורמה שהיא ידועה כמקור חדשותי כזה או אחר, אתה מבין? זה פחות בנושאים האלה. בוואטסאפ, אתה יודע, זה תקשורת, זה לדבר עם אנשים, ואתה יודע, ככה זה נתפס. אבל אני בעצם, גם אם אתה מחפש היום, כן, למרות כל הגודל שלי והכל, אם אתה מחפש אותי בחיפושים של וואטסאפ, אתה לא תמצא ארון ידיעות. אתה צריך לקבל ממש ידנית ממישהו את הלינק לערוץ. למה זה ככה באמת? אין לי מושג, זה הפלטפורמה וזה מקשה מאוד על הגדילה והצמיחה. אבל זה יותר סקסי שזה ככה, כי זה מראה שממש אנשים מתאמצים כדי לקבל אותך. חיפשו, ממש חיפשו. ההבדל ביני לבין ערוצים אחרים, בין היתר זה שאני באמת הבאתי את האנשים לפלטפורמה, ולא הפלטפורמה הביאה את האנשים אליי, אתה מבין? איך נראה סדר יום שלך? את האמת... רגע, אתה עדיין בצבא? לא. לא, שוחררתי. שוחררת. הייתי בהליך שיקומי אחרי הניתוח, אתה יודע, פיזיותרפיות וכאלה, כדי לנסות למנוע את הניתוח. סליחה, אתה עושה עבודה לא פחות חשובה מצבא, מה זה? אתה יודע. זהו, עם הפרופיל שלי, כן, אני מסכים איתך. רגע, אז שנייה, אז איך נראה סדר יום שלך? סדר יום, את האמת אין לי איזה משהו מיוחד. אני פשוט כל היום, לא משנה מה אני עושה, אני עם הטלפון. אם אני מתאמן, אם אני מתקלח אפילו, אם אני אוכל, אם אני קם, אני ישן עם הטלפון, אני אעשה הכל עם הטלפון. ואתה בזוגיות, נכון? כן. וזה לא מפריע לפעמים לבת זוג, כאילו, שים את הטלפון בצד או משהו כזה? לא, ברור שזה מפריע, וזה לא כל כך אידיאלי להיות כל היום עם הטלפון, ואתה יודע, בחורה צריך עצומי, אבל אני יכול להגיד עליה שהיא באמת ילדה מדהימה, והיא מתנהגת בצורה מאוד בוגרת. גם מפסגת זאב? היא מראשון לציון.
כן, ראשון בן שני. היא בכללים מהמרכז, היא גרה פה גם בכפר הנגיד, וזה... והכרתם כאילו בסביב העבודה שלך? לא, בטעות, סתם, באיזה ישיבה לפני שהתפרסמתי עוד. בטעות. אוקיי, אז רגע, אז אתה בעצם קם בבוקר, ואז מה, אתה מתעדכן מה קורה בלילה? איך זה נראה כל היום? קודם כל אני לא ישן הרבה בלי קשר למלחמה. עזוב שבמלחמה ישנתי אולי שעתיים ביום, גם זה לא... טוב, כשאני אהיה בן 20, גם אני הייתי ישן שעתיים ביום. אבל היום, כאילו, כביכול המלחמה בעצימות מאוד נמוכה, אז אני הולך, הסדר יום שלי נראה שאני פשוט, אתה יודע, אוכל, שותה, מסתובב וזה, אין לי איזה משהו ספציפי שאני עושה, פשוט כל היום אני מעודכן עם הטלפון, מתעורר ב9:30 בבוקר, הולך לישון ב5 בבוקר למחרת. זה כאילו אני ישן 4 שעות ביום בערך. ו4 שעות מתות שלא קורה להם כלום. אבל כאילו, אוקיי, יש לך, אני מניח, גם עובדים שעושים את העבודה, נכון? לא, לבד. וכאילו, איך משתלטים על כל זה, אבל? יש לי קבוצה מיועדת בוואטסאפ, שיש בה בוט שעובד, ובמקום שאני אעביר את כל ההודעות לטלגרם ולוואטסאפ ולשאר הקבוצות הקטנות שיש לי, אז אני פשוט שולח שם הודעה וזה מריץ אותם לכולם. שואב משם את ההודעה ושולח את זה לכל המקומות האחרים. ככה זה מקצר לי תהליך. וגם אחד השיקולים שאני לא ממנה עובד זה נטו מהסיבה שבאמת זה יכול לפגוע לי במה שבניתי שם, אתה יודע, בהלך רוח בערוץ וגם באמינות ובדייקנות ובתוכן הדיווחים, אתה מבין? אני לא רוצה סתם להפוך לאיזה ערוץ ספאם כמו כולם מהמניין, שיש להם, לא יודע, איזה פיגוע בסומליה, זה בבריטניה, זה לא מעניין. זה, אבל כאילו זה מעניין אותי לדעת, נגיד, אתה יודע, פונים אליך כל מיני אנשים שמצליחים להציג את המספר שלך, או איך הם מגיעים אליך, אם רוצים להעביר לך ניוזים, או ידיעות למשל. אז זהו, זה מאוד מקל. יש לי בלוגו את הטלפון העסקי. עכשיו, יש לי בטלפון גם את הוואטסאפ האישי וגם את הוואטסאפ ביזנס. סוג של כאילו טלפון אדום כזה ש... אז אתה יודע, כל אחד שרוצה רואה את הלוגו, גם יש קישור בתיאור של הערוץ, ישר לשלוח לי הודעה. אז לשם, בעיקר במלחמה זה היה אקטיבי, שלחו לי תיעודים מזירות, שלחו לי דברים כאלה, זה כאילו הציבור והקהל, ואם נגיד יש היום, כשהמלחמה בעצימות נמוכה, שולחים לי פתאום מסוקים בצפון, אז אני מבין שיש אירוע, ואז אני מדבר מול הגורמים שאני צריך לברר מולם. ואם יש איזושהי תאונה או איזשהו ניסיון פיגוע. אתה גם פונה נגיד לדובר צה"ל או לגורמים שהם רשמיים, ותאמר להם, כאן ארון ידיעות, אני רוצה לקבל תגובה על 1, 2, 3. הצנזורה כאילו במעקב צמוד אחרי העמוד שלי, ברמת האובססיה. מחמיא, אני הייתי רואה בזה מחמאה גדולה. כן, ברמת האובססיה, למשל אתמול סתם רשמתי שיש תנועה עירה של מטוסים בארץ, בירושלים, וזה לא איזה ידיעה, אתה יודע, זה כלום. סתם, כאילו, אתה יודע, כללי כזה. אמרו לי תסיר את זה, לא הבנתי למה. ואתה מסיר מה שאומרים לך או שאתה... כן, אני לא יריב עם הצנזורה. לא, אבל לפעמים אתה כאילו כן אומר, את זה אני לא מוכן להוריד. תראה, אני יכול להגיד לך שבתור מי שיועץ לענייני משברים וחסד סיפור, הרבה פעמים אני יודע מה זה שמנסים להוריד כתבה, זה מאוד מאוד מורכב, או לשנות כותרת, או אני מכיר גם את הצד השני, את הדינמיקה עם האורחים שמתפרסמת כתבה שלילית, ואתה אז מנהל איתה משא ומתן, אז לא את זה, אבל לפחות הכותרת. כן. אז אתה אמנם לא מפרסם כתבות כאלה, אבל אתה כן מתמודד עם, זאת אומרת, עם תגובות נגד. ודאי, כמובן. איך נראה דינמיקה שלך, למשל, עם גורם צבאי, נגיד, כן? סתם למשל, יש איזשהו דבר שאני רוצה לרשום, ואתה יודע, אני רוצה לרשום פירוט עליו והכל, אז אני מעלה. כאילו, יש דברים שאני לא רואה בהם בעייתיות, ואז פתאום הם פונים אליי ואומרים לי, תוריד. אז כשאני שואל אותם, כאילו, מה ההיגיון? כי אני באמת לא הבנתי, לא ראיתי צורך. הם מדברים אליך יפה או שהם כזה מאיימים ישר? לא, הם לא מאיימים, הם פשוט אומרים, תוריד. אתה מבין? גם לא הגעתי איתם למצב של טאקל, אולי פעם אחת במלחמה, אבל כן, אמרו לי, כאילו, אומרים לי פשוט תוריד, ואני בדרך כלל פשוט מוריד. או שאני באמת אומר להם, טוב, אבל אפשר ככה, כאילו, כמו שאמרת, בצורה אחרת וזה. יש פעמים שמאשרים, יש פעמים שלא, אני לא יותר מדי נכנס לעניין הזה, ובגדול זו הדינמיקה מולם. הקולגות מפרגנים לך? שאני אומר קולגות, אני מדבר על עיתונאים מהזן המסורתי יותר, אפילו, אתה יודע, אזורים של דבורי, סגל, כתבים צבאיים, דובר צה"ל שם אותך נגיד, הוא מעביר לך נגיד ידיעות או דברים שהוא רוצה לפרסם? יש לי קבוצה פנימית של כאילו כל הכתבים נמצאים שם ומקבלים משם עדכונים מדובר צה"ל כביכול. אתה נמצא שם גם? כן, הכניסו אותי לשם בלי כאילו שרציתי אפילו, פנו אליי ממדור צה"ל וזה. כן. צירפו אותי, לא ביקשתי.
אתה מפרסם אבל דברים מודעות שהן יוצאות לכולם בתפוצת נטו, או שאתה כזה רק על דברים שהם שלך? אני דברים מעניינים, אחי, לא אפרסם לך עכשיו חוסל מחבל ראש ארגון האבטיחים בכוח אדם. זהו, איך אתה יודע, הרי אתה מרגש אנשים, אתה מביא דברים שהם מרגשים, לוחצים על בלוטות הרגש, על האדרנלין. איך אתה יודע איזה דברים להביא להם? שמע, אני יכול להגיד לך, אני רואה מאות דיווחים ביום, ואם זה בזמן מלחמה עצימה, אז אלפי, וקודם כל החוכמה היא להביא את הדיווח הראשון, האמין, הנכון, המאומת. יש לך המון ערוצים שמביאים לך באמת דיווחים ראשונים וזה, אבל חצי מאיזה פייק, אתה מבין? חצי מאיזה חרטה, וזה לא גדולה, אתה יודע, להעביר כל מה שרץ. הגדולה שלך זה באמת לבוא ולתת להתאפס קודם כל כגורם אמין, ולהביא את הדברים האמיתיים והנכונים. ואז להיות ראשון. קודם כל זה להיות אמין, ואז להיות ראשון. זה נשמע כמו אתיקה עיתונאית, מה שאתה אומר. כן, אז וגם יש את השיקול של הצנזורה, שלפחות אצלי הוא נמצא, כי אתה יודע, בהתחלה קראו לי אהרון ערוץ טלגרם, אהרון בלי מחויבות, אהרון לא חייב לתת דין וחשבון לאף אחד, אבל בוא, אני בסופו של דבר... כן, אתה לא נותן דין וחשבון לאף אחד? כאילו, תלוי באיזה מובן. שמע, בעניין של הצנזורה, ברור שאני נותן, אני מחויב לתת. בשורה התחתונה אני במעקב, ובשורה התחתונה אני לא איזה ערוץ שאף אחד לא יודע מי עומד מאחוריו בטלגרם, אני ערוץ של בן אדם שיש פנים ויש תמונה ויש שם, ואני יכול להגיד לך שגם יצרו איתי קשר כמה פעמים מהשירותי הביטחון. מה, תספר קצת, מה היה שם? בגבולות הגזרה שאני יכול לספר, קראו לי לפגישה מסוימת, נקרא לזה. מפחיד, בונה, אתה ילד בן 20, מה זה? לא הבנתי מה הם רוצים ממני, אבל הגעתי איתם לסוג של הסדר כזה. מה, פה בקריה? איפה זה היה? זה היה במקום, לא מקום פומבי. אוקיי, מה היה בפגישה? זה היה בעיקר דיבור על הקטע, שמע, אני אגיד לך מה. אין לי בעיה לספר את זה אפילו. אני לא רוצה שתסתבך. לא, אין לי בעיה. לפי מה שהבנתי, הצבא פתח בסוג של מבצע כזה, לאתר את כל אלה שדיווחו על שיגורים מוקדמים. אוקיי. אוקיי? עכשיו, קראו לי... ממש מרגש על מה הצבא שלנו מתעסק. אתה מבין? כמעט 20 שנה מאז שהשתחררתי, ואיך אומרים, עדיין מתעסק באותו שיט. עכשיו, זה לא הצבא עצמו חקר, אבל הוא נתן הוראה לשירות ביטחון אחרת, תקרא לזה איך שאתה רוצה, לבוא ולחקור את הנושא. אז הם באו אליי והבנתי גם לעוד ערוצים, ובאמת לקחו אותנו ושאלו אותנו, כאילו כל אחד בנפרד כמובן, שאלו אותנו מה המקורות, מה זה, מה פה, מה שם. עכשיו בוא, לא פגעתי בביטחון מדינה, לא עשיתי כלום, אני הדבר היחיד שעשיתי זה לעזור לאנשים שהם מסכנים, יש להם פוסט-טראומה, ואנשים נכים שההתראות המקדימות האלה באמת עוזרות להם, אחי, ואתה יודע כמה הודעות כאלה קיבלתי, על אנשים שאומרים לי, וואלה, עזרת לנו פה, עזרת לנו שם, עזרת לנו כן. מבין? מלא, אני עושה כאילו, זה דבר שהוא חיובי, שהוא עוזר, לא רק שהוא לא עושה נזק, הוא גם עוזר לאנשים. מה המטרה שלך בעצם? להביא לאנשים מידע ראשוני, להיות ראשוני, אמין ונטול לאג'נדה. אקטיביסט שרוצה באמת לעזור ולשנות את המציאות, או פשוט אתה טוב במה שאתה עושה, אתה נהנה מזה. אני חושב שאם היית משקיע את המאמצים האלה בעבודה גם של מכירות, היית היום מולטי. אבל אולי אתה מולטי ואתה לא מספר, כאילו, אני חושב שאם אני הייתי בנעליים שלך היום, מאוד קל ללכת לאיבוד בגיל 20, שאתה נמצא בכזאת פוזיציה. אני גם יכול להעריך אולי בזהירות שכן קיבלת כל מיני הצעות להכניס פרסומות, זאת אומרת, זה קורה, וזה קורה במינון, ואני אוהב את זה, אגב, זה חשוב שזה יעשה, אבל איך יודעים לשמור על מינון נכון? של פרסומות? פרסומות, מסחור, כל העניין הזה של מסחור. שמע, אני יכול להגיד לך שאני יכול לדחוף 10 פרסומות ביום. אני מציב לעצמי כאילו קו אדום, שאני לא דוחף יותר מ3 פרסומות ביום, לא משנה מה קורה. אם תציע לי עכשיו 10,000 שקל לפרסום, אני לא אעשה את זה. אם זה עובר את הקו האדום שכאילו הצבתי לעצמי. איך אתה אבל יודע לבנות את המנגנון הזה? מאיפה אתה יודע ש3 פרסומות זה הלימיט? אתה כאילו גם האיש מסחר של הערוץ? כן, אני עושה הכל בגדול. למה אתה לא מבזר סמכויות? אני אגיד לך מה, אני עכשיו בתהליך הצטרפות לאיזשהו גורם מאוד משמעותי במשק, שהוא באמת ייקח אותי כמה צעדים. אבל שלא ייקח לך את העצמאות, ברור שלא. שאתה תהיה הפנים, תיזהר מזה, זה מסוכן. ברור שלא, זה אחרי זה מאבד מהטעם של הערוץ, הסעיף הראשון והמרכזי של שהוא רוצה לקנות אותך בקיצור. מה זה לקנות? לעשות שיתוף פעולה. קודם כל אני אחזיק כמעט הכל, שמע, הוא נותן לי גב ומעטפת, סבבה, כלכלית, משפטית, הכל, ובאמת יהיה לי יותר צוות כזה, יהיה יותר פשוט וקל. ובאמת הסעיף המרכזי שדרשתי... תחכה, אל תעשה עכשיו, אני אומר לך, תחכה עוד שנה,
לא יודע, לא מכיר את הפרטים, יכול להיות שאני גם אומר לך דבר שהוא קצת חסר אחריות, אני אומר שתחכה קצת, כי השווי שלך יהיה יותר. כן, יכול להיות, אבל בכל זאת, אני עדיין כאילו חושב שזה זמן נכון ועיתוי נכון. אגב, בהמשך למה שדיברתי על החקירה הזאת שפתחו, אז בואו אני אסיים את זה בקצרה. בגדול חקרו את כולם וזה, חיפשו מקורות. עכשיו, שמע, אני אמרתי להם, באמת, אני השתמשתי במקורות גלויים, אני לא לקחתי חלילה מערכות צבאיות, ואני לא חייל, ואני לא עשיתי משהו שאסור לעשות. השתמשתי במקורות גלויים. דרך זה אני הבאתי את השיגורים. עכשיו, זה לא רק שאני ערוץ של שיגורים, כן? זה היה בין היתר, אבל סתם, מדבר עכשיו על הנושא הזה ספציפית. השתמשתי במקור גלוי, כמו שכל אחד יכול לעשות. לא התחברתי ולא גנבתי מערכות צה"ליות, ולא עשיתי שום דבר, שהוא לא בסדר. ובגדול דרשו ממני פשוט להפסיק, כאילו גם אם מתחדשת הלחימה, להפסיק להודיע על שיגורים מוקדמים לפני פיקוד העורף. ואמרתי שאין בזה שום היגיון, ואפילו בטלוויזיה מדווחים, כאילו היו מדווחים חופשי על השיגורים לפני שאתה רואה התראה מפיקוד העורף, היה רשום בפרומפט. כל הטוויטר, מה אתה הולך רחוק? כל הטוויטר, מה הם נטפלים אליך? אתה מבין? ממש, אבל זה אומר שאתה מאיים עליהם. שמע, אם אתה לא היית מאיים עליהם, הם לא היו מתעסקים איתך. אני רואה בזה מחמאה מאוד גדולה, שהשב"כ או מי שזה לא יהיה, מזמין אותך לשם. ומה, תגיד, איך, כאילו, יש לך, ראיתי שאבישי גרינצבי, גם פרשן המשפטי של 12, של 24, i24, היה לך איתו ביף. הוא עשה, היה איזה טעות, שהעלית, בטעות פרסמת משהו, והוא פרסם את הטלפון שלך. לא, זה לא בטעות, זה בכוונה, ואני עומד על זה. בסדר, אבל הוא פרסם את הטלפון שלך, מה קרה שם באותה תקרית? אספר לך, קודם כל, מה שקרה שם זה אתה יודע שהכל מקינה. ברור, ידוע, שלא בהצלחה. שמע, מה שקרה זה שהייתה תקרית בלבנון בסביבות 9 בבוקר, סבבה? בשעה 10:30 בבוקר כבר התחיל לרוץ בכל הטלגרם. וב-12:30 רק פרסמתי בידיעה שהמשפחות יודעות, אוקיי? עכשיו, באותו אירוע, אגב, בזכותו הצלחתי להשיג את המספר שלך ולפנות אליך, ניסיתי להשיג, סליחה שאני מתפרט, ניסיתי להשיג מהתחקירן של ערוץ 13 שירח אותו, הוא אמר לי, הוא לא רוצה לתת את המספר, אמרתי, אני אשיג את המספר, ואז אבישי פרסם את המספר והצלחתי להשיג אותו. אז באמת מה שקרה זה שב-12:30, לערך 4 שעות אחרי האירוע עצמו, ושעתיים אחרי שזה עף בטלגרם, פרסמתי את אירוע, כי רשמתי באמת הכי עווה שיש. היה שם הרוג ופצועים קשה, ולא רשמתי על זה. רשמתי תקרית בדרום לבנון, מספר פצועים, פונו לבתי החולים ומשפחות מעודכנות. כאילו הכי עווה שיש, הכי אמיתי שיש, הכי מתחשב שיש, כן? ומה שהוא בחר לעשות זה שב-7 בערב, זה 7 שעות אחרי שפרסמתי את זה, הוא פשוט העלה פוסט לטוויטר של צילום מסך של הדיווח שעלה אצלי. רשם, תכירו אהרון אידיוט. מלחיץ את כל המשפחות בארץ, משהו כזה בסגנון, לא יודע בדיוק מה. וכאילו הוציא לי שם של איזה... הוא לא פנה לך לפני כן, כאילו, אחי, מה זה? הוא רשם לי ממש כמה דקות לפני בפרטי, שלום, אמרתי לו, מי זה? הוא אומר לי, אני אבישי, אמרתי לו, אוקיי, מה זה? הוא אומר לי, למה אתה מפרסם לפני שהמשפחות יודעות? אמרתי לו, אני ממש לא מפרסם לפני שהמשפחות יודעות, וזה בעיניי בושה כל הערוצים שכן מפרסמים לפני שהמשפחות יודעות. הוא פשוט לא הגיב על זה, ואז ראיתי את הפוסט הזה איזה כמה דקות אחרי. לא ראיתי את הפוסט, אני לא עוקב אחריו. נבהלת ש... אני אגיד לך מה, אני רגיל לקבל הודעות בביזנס, פתאום אני רואה עשרות הודעות בכמה דקות, אחי, בוואטסאפ הרגיל. עכשיו, לא הבנתי מאיפה זה בא, כי אין לאף אחד את המספר שלי. והודעת נעצה, וכללות, וזבל, ואלוהים ישרוף אותך, ועזויים. מבהיל, כן. כאילו, אני לא מתרגש, זה לא מעניין, פשוט לא הבנתי מאיפה זה בא. ואני לא עוקב אחריו, לא כלום, פשוט אחרי זה התברר לי בדיעבד. הוא מאוד מאוד חזק בטוויטר, הוא מאוד חזק. אז ראיתי את הפוסט, והוא באמת פרסם את המספר האישי שלי, שזה קודם כל עבירה על חוק הפרטיות, וגם הוא הוציא לי דיבה של איזה אחד כזה שבא ומפרסם לפני הידיעה של המשפחות, והרס לי סוג, ניסה להרוס לי איכשהו את התדמית, ובאמת אני אשאיר לעצמי את הדרכי פעולה, אבל זה הסיפור. אתה עדיין לא מצית את ה... לא, הוא חושב שכן, שזה מאחוריו, אבל זה לא. הוא עיתונאי מאוד חריף, גרינדוויג, אני מכיר אותו. כן, אבל שמע, בעיתונאי משפטי שבא ועושה, עזוב את הקטע של הדיבה, כן? זה נתון לפרשנות ולמשפט. אבל לגבי הנושא של הפגיעה בפרטיות ופרסום בפומבי של מספר טלפון אישי... אבל זה רק הרים לך, אתה יודע, זה... אין בעיה, הכל טוב. מדבר איתך ביבש. כן. לפרסם מספר אישי של מישהו בפומבי, בלי אישורו כמובן, זה עבירה של חוק הפגיעה בפרטיות. אבל אולי אתה לא בן אדם פרטי. לא קשור. אתה מותג, אתה לא בן אדם פרטי. אתה לא יכול לפרסם מספר פרטי של מישהו.
אני לא יודע, אני לא מכיר את החוק, אבל אני חושב אני אגיד לך שני דברים, וזה גם כאילו משהו שאני מחזיק בדעה עקרונית, ברגע שאתה נהיה אישיות ציבורית מוכרת, אז אתה כאילו באיזשהו מקום מאבד את הפריבילגיה לפרטיות. זה ידוע, זה ברור שאני לא בן אדם רגיל, כמובן שאני הופך להיות מפורסם, אבל יחד עם זאת, אתה יודע, כולם בני אדם ולכולם יש את הזכות לפרטיות, ואני לא יכול עכשיו סתם נגיד לפרסם את המספר של עומר אדם בלי שאני אחטוף תביעה. אתה מבין? יש הבדל בין לקבל ביקורת ציבורית, בין, אתה יודע, לחטוף בציבור והכל, ואתה יודע, חופשי, אין בעיה, זה התחום, אין מה לעשות, זה הבן אדם, זה מה יש. אבל מפה ועד לפרסם מספר אישי של בן אדם, זה כבר חציית גבול. תגיד, ובכל זאת אני שואל, כאילו, יש לך, אתה נמצא בפומו תמידי? במה? פומו? מה זה פומו? פומו שכאילו, שאתה מפחד לפספס דברים, שאתה מפחד עכשיו בזמן שלנו ואתה יושבים פה הטלפון בצד, שפתאום קוראים דברים ומישהו אחר יקדים אותך בפרסום. לא, שמע, אני כבר לא בשלב הזה שאני מפחד. אני גם יכול להגיד לך שאני לא מרגיש שזה נטל עליי. אני באמת עושה את זה נטל מהאהבה לתחום, כי אם הייתי עושה את זה באמת, מאיזשהו שיקול כלכלי, מאיזשהו שיקול של להתפרסם או משהו כזה, אני מזמן הייתי מתייאש, הייתי מרים ידיים. פנו אליך מריאליטי, כל מיני... ריאליטי לא, אבל פנו אלי כמה כלי תקשורת גדולים מאוד. מה הם הציעו לך? להיות כתב, עורך, ראשי, כאלה. מה אמרת להם? שלא. כי ברגע שאני מצטרף... מה, אבסולוטי לא? שאמרת בוא נדבר כאילו, מה אתם מציעים? שמע, עם אחד מהם נפגשתי, עם השני בכלל לא דיברתי, וגם השלישי לא. אבל... אתה חלום של כל עורך, אתה יודע. אני אגיד לך מה, כשקיבלתי את ההצעה הראשונית, סתם רציתי לשמוע מה זה אומר וזה, ואז הוא אמר לי, אתה צריך להיות לפי החוקים שלנו, ואתה סוג של תאבד את העצמאות שלך וזה. אמרתי לו, ביי. אפילו לא נכנסתי לשכר, לא כלום, לא עניין. אין לך שום באמת אפילו סיבה לשקול את זה. אם זהו. כבר, אתה יודע, בסוף, אתה יודע, דניאל אמרם, אני ראיתי שבאחד המסיבות עיתונאים של ראש הממשלה, לדעתי זה היה, הייתה שם עיתונאית שלו שהחזיקה ושאלה שאלות, אתם התקשורת החדשה, כן. ליטרלי, אתם משנים את מאזן הכוחות. מהמם. וזה מביא אותי גם לשאלה הבאה, בעצם, איפה נראה לך הכי הרבה אנשים אוהבים לצרוך חדשות? אין איזה פלטפורמה ספציפית, אבל כן אני יכול להגיד לך שבגדול בדיגיטל, אתה יודע, זה הכי נוח, הכי זה, אתה לא צריך להיות... וואטסאפ או טלגרם? וואטסאפ. כי וואטסאפ זה משהו שיש אותו לכולם. והמשפחה שלך גם עוקבים אחריך, או שהם ברור. כזה, אמא שלך ראיתי חרדית, כן. נכון? לא חרדית, דתייה. היא חיה את העולם הרגיל, פשוט עם כיסוי ראש דתייה. מה, הם גאים בך? מה הם אמרו? הם בהלם, אחי. הם רואים את כל אתה יודע, את כל ההצלחה הזאת, ואת כל ההצעות שמגיעות, ואת כל מה שקורה מסביבי, והם כאילו, הם פשוט בשוק. גאווה ענקית. כן. וכמה אחים אתם? יש לי אח אחד בן 18 תכף. הוא גם דתי. ואתם, כאילו, הוא גם מתלהב ואומר, אני אח של אהרון וזה? כן. מכירים אותו ככה, אח של אהרון בבית ספר וזה. מה, מזהים אותך בעיקר מה, איפה בירושלים, או גם בתל אביב? גם אם יזהו אותך, לא יגידו לך, לא יתלהבו, אבל כן. כאילו, מה מזהים אותך מזהים אותי בכל מקום. הייתי סתם למשל בזמן האחרון כמה פעמים בקניון הזהב בראשון, וזיהו אותי כמה פעמים, ואני יכול להגיד לך שסתם קניתי איזה חולצה בזארה שמה, והמוכרים זיהו אותי. גדול. כן. וכמה אנשים הצטלמו איתי ומצטלמים איתי, וזה באמת תחושה... איך זה מרגיש להיות ככה? כאילו, עם הכוח הזה. כיף. אתה מרגיש שאתה משהו, אבל אסור לך ליפול באשליה הזאת שאתה, וואו, זה, אתה יודע, שאתה על גג העולם ולפספס את כל ההיגיון בדרך. אסור לך, אתה צריך ממש... אין לך אבל רול מודל שככה אתה תופס ממנו, או שאתה רואה אותו כאיזושהי השראה, אפילו, אתה יודע, אני מדבר בממדים של דודו טופז דעה הזו. לא. אתה בעצם לא נולדת. אני אומר, דודו טופז הוא ילד. זהו, תמיד אין לי... את ההבדלים. אבל אני יכול להגיד לך שאני הרבה יותר נהנה לצרוך חדשות, ואני נחשב זקן, בוא נגיד, אני עוד מעט 38, ואני מאוד מאוד אוהב לצרוך חדשות בוואטסאפ. זה פשוט, זה תכליתי, זה ממוקד, במיוחד אגב מזג אוויר, אבל אני חושב שעדיין, כשאתה נכנס ל-12, ל-13, יש שם עדיין את העניין הזה של האמינות. או שאם נגיד אני רוצה עכשיו לדוגמה להפעיל לחץ על מקבל החלטות כלשהו, אם אני עכשיו מנהל מאבק. ברור, כי אצלם נמצא מוקד השליטה בסופו של דבר. השאלה, פונים אליך נגיד למשל, כאלה שרוצים נגיד להפעיל לחץ, נגיד מישהי שעושים לה בעיות בצבא, נגיד מתחת לרדאר, סיפרו לי שהיה איזה חיילת שהיה את איזשהו אירוע, והם פנו אליה, ובדיעבד, לפנות אליה ולא לקרמלה מנשה, שהיא הכתבת הצבאית המגה אייקונית,
וזה מראה לאן הדבר הזה הולך. פונים אליך כל מיני אנשים? כן, פנינו אליי כמה פעמים ביום, אבל איזה פניות למשל? סתם, למשל אתמול פנו לאיזה תקרית בבסיס צבאי עם איזה משהו של אוכל, שהפלו אותם באוכל, משהו כזה. עכשיו, רוב הדברים אני לא רואה לנכון לפרסם, כן? אבל למשל, לפני יומיים לא ראיתי, רק אתמול ראיתי את זה. קיבלתי באינסטגרם שהוא לא פעיל בכלל, כן? האינסטגרם העסקי שלי לא פעיל בכלל, ויש שם 8,000 עוקבים, ולא העליתי שם אפילו סטורי אחד אף פעם. אבל בקרוב הוא יהיה פעיל, במסגרת שיתוף פעולה. ההתרחבות וזה, כן. מי שאתה עושה איתו את השיתוף פעולה מתחיל באות רש? לא. לא? אוקיי. אז באמת... אז הוא מתחיל באות איי, סתם. אז באמת רפרפתי באינסטגרם וזה אתמול העסקי סתם, אתה יודע, לראות את זה במסגרת ההיערכות להפעיל אותו, ואז ראיתי את ההודעה שם. קיבלתי בת הזוג של הבחור, שנשפט על הפט של משיח, שקיבל כלא על זה. הוא פנה אליך. חברה שלו, וואו. בת זוג. פנתה אליי וזה, סיפרה לי את כל הסיפור, גם העליתי את זה לערוץ, שיתפתי את זה אתמול. וכן, אני מקבל כמה פניות כאלה ביום, של אנשים שמספרים לי איזה מקרה, ולא בהכרח בצה"ל, גם סתם באזרחות, אתה יודע, איזה מישהו עושה איזה משהו לא בסדר באוטובוס, אחי, איזה... מה למקרה? זהו, נגיד, אם אני שם אותך ליד דניאל עמרם, במה אתה שונה ממנו? הוא מתמקד בתחקירים כאלה, הוא חושף דברים כאלה וכן, הוא עושה דברים יפים. זה חייב לציין. הוא עובר מאוד את הגבול, יש שיגידו. כן, בסדר, שמע, גם אין לו גבול. טוב, הוא גם גר בארצות הברית. זהו, הוא לא מפחד מתביעות לו כלום, אז לא אכפת לו. והוא באמת עושה את התחקירים האלה ואת כל הדברים. אני מאוד שונה במהות, כי אני מביא דברים שהם יותר מידע שוטף כזה, מהיר, אתה יודע. אני מביא מידע מהיר שוטף, הוא עושה תחקירים. זה ההבדל. אתה מבין? ואתה רואה לאן אתה רואה את האירוע הזה מתפתח מבחינת אתה יודע, מגזין אולי, או כתבות עומק, זה משהו שמעניין אותך בכלל לעשות, או שזה לא על הפרק אפילו? כן, אין לי תקרת זכוכית. אני רוצה ושואף לי להתרחב כמה שיותר לכל אתה רואה ערוץ 14, 12, 13, אתה כאילו רואה מה קורה אצל המתחרים? וכבר מזמן הפסקתי. אתה רואה ערוץ 12 בא לך למות, אתה רואה את כל הדיכאון, אתה רואה את כל הזה, מציירים לך כאילו המדינה עוד שנייה מתה מהפצצה גרעינית. אבל גם אתה מביא חדשות שהן אומנם עובדתיות, אבל דברים גם... לא, אבל אני מדבר איתך בשוטף, עזוב עכשיו שזה מוצדק. אז שאתה רואה 12 זה המצב, ושאתה רואה 14 מציירים לך כאילו אתה אוטופיה. כאילו אתה באמת במנהטן שם, אחי, ועל חוף הים, והכל טוב, ואין לך דאגות, והכל בסדר, והכל ורוד, זהו, רק להודות לאלוהים והכל בסדר. כאילו, אין לך בעיות בחיים. אפשר לשאול למי הצבעת או שאתה מעדיף? אני לא מצביע. מה, למה? אני יכול להגיד לך שבעבר תמכתי בבן גביר, אבל הוא מתנהג כמו ילד, אחי. שמע, הוא עשה הרבה דברים יפים. לגבי הקטע של הנשק שהוא חימש לאזרחים, ואתה רואה באמת שבמקרים של פיגועים חלילה לא עלינו, יש אזרח כמעט בכל מקום שבא ומנטרל את המחבל מהר מאוד, שזה הליך מאוד יפה שהוא עשה. ואתה רואה את היחס שהמחבלים מקבלים בכלא, ושזה מאוד משמח אותי לראות את הדבר הזה. ואתה רואה את החוק עונש מוות למחבלים שהוא העביר עכשיו לא מזמן. עזוב שזה מסובך משפטית וזה, אבל אתה יודע, הכוונה היא מה שמעניינת אותי. אבל לגבי יתר הדברים, הבן אדם ילדותי, מתלהם, לגבי היחס שלו למשל לקהילה הגאה ולכל מיני אנשים כאלה, זה בעיניי דבר שהוא מזעזע, דבר שהוא לא בסדר. והילדותיות שלו מתבטאת גם בתמיכה בגורמים כמו למשל מרדכי דוד. כאילו, גם כשהוא עושה דברים יפים, הוא בכוונה הורס לעצמו, אתה מבין מה אני אומר? כן. הוא מתחבר לכל מיני מקומות שרק מזיקים לו יותר ויותר, וחבל, הוא עושה עבודה יפה במקרים מסוימים, ואז הוא מחרבן הכל. וזה מאוד חבל. ואחרי שאתה יודע, שאתה רואה את המכלול ואתה לא ילד בן 17-18, אז אתה מבין שאין לך אף אחד אידיאלי בכנסת. אתה גדלת באמת בתקופה הכי קריטית, אני לא יודע אפילו מה השעה, כי אני בלי הטלפון, אז הנה, דור רגע הביא לי שאני רק יודע מה מבחינת זמנים איפה אנחנו נמצאים, כי גם אתה זה, סבבה. אתה גדלת ממש בקורונה, עברת קורונה ועברת מלחמה ו7 באוקטובר והכל, איך זה השפיע עליך בפן האישיותי רגע? בזמנים האלה אתה באמת לומד להכיר את עצמך יותר טוב, ואתה באמת, יש לך יותר מדי זמן, אתה יודע, אתה עוצר רגע את המרוץ, ויש לך המון זמן עם עצמך, ויש לך המון זמן לחקור דברים, ולראות דברים אחרים שלא ראית, גם על עצמך, גם בכללי, וזה באמת השפיע עליי בצורה הזאת, שבאמת למדתי להכיר את עצמי יותר טוב, למדתי לייעל את עצמי יותר טוב, לנהל את הזמנים שלי בצורה יותר טובה, להבין מה אני רוצה מעצמי,
ובאמת גיבשתי על עצמי, באמת סוג של מכלול כזה, והבנתי לעומק מה אני, מי אני ומה המטרות שלי. בתקופה הזאת שאתה יודע, אין לך ברירה, יש לך יותר מדי זמן, גם בקורונה, גם במלחמות, שאתה עם עצמך וזה, ואין לך, אתה יודע, כל המקומות סגורים, אין לך לאן לצאת. לאן אתה בדרך כלל היית יוצא? מה כאילו... סתם סרטים, ברים, חברים, כדורגל, לא משהו מיוחד. מה הקווים האדומים שלך? לא נגעתי בסמים אף פעם. איך, כאילו, מה שמר עליך? חינוך מהבית או שזה אתה? גם בבית, כן, אבל זה לא מה שזה. נגיד, גם בבית אמרו לי לא לעשות קעקועים, ותראה. זהו, אתה לא דתי היום, נכון? כן, ברור. אני מסורתי, אני מאמין באלוהים, לא מאמין במצוות. תפילין וזה מניח, כאילו. לא? אני מאמין שאלוהים לא שופט אותך על פי תפילין ועל פי שבת. איך אמא שלך מקבלת את כל הקעקועים? היא באמת, בהתחלה היה קשה, אבל אתה יודע, הם מסתגלים, עכשיו לא אכפת לה. ואבא שלך, מה הוא? עכשיו היא אומרת לי יפה. אבא שלך? אבא שלי גם, אותו דבר, אותו סיפור. גם דתי ארטקור? ב5 שנים האחרונות, מאז שאמא שלו נפטרה, זיכרונה לברכה, אז הוא באמת הפך לדתי, אבל לפני זה הוא היה חילוני כמוני. וואו. אז אני אגיד לך מה, אני חושב שאלוהים באמת שופט את האנשים לפי ההתנהגות שלהם ולפי היחס שלהם לזולת, ולא על פי זה שהם מדליקים אור בשבת, ועל פי זה שהם אוכלים בשר וחלב, ועל פי זה דברים אחרים. כאילו, אני מכבד מאוד את אלה שחושבים שכן. אני אישית פחות חושב ככה. ותגיד, עכשיו אנחנו לקראת בחירות. פוליטיקאים ירצו לשתף איתך פעולה עם הערוץ שלך. כן. אתה מקבל פניות, נכון? מה אתה עונה להם? לא. למה לא? לפני כמה ימים פנו אליי ממפלגה של בנט. כאילו, לא בהצעת פרסום, אבל אתה יודע, ניסו כזה לרכב על הגב כזה, וזה בדיוק ביקרתי את נתניהו. איזה סוג של קמפיינים הם מציעים לך לשתף פעולה? מה אתה תכתוב פתאום? כאילו, מה תשלח? לא, אני לא עושה את זה. אני לא אשתף פעולה עם אף קמפיין פוליטי. לא. כי אז אני מאבד מהערך, אתה יודע, האובייקטיבי והאמיתי שלי. ובקיצור, הם שלחו לי לפני כמה ימים הודעה, ובדיוק כשרשמתי ביקורת על נתניהו, אז לא יודע אם זה מישהו מטעמם, אבל יש לו את התמונה של בנט בזה, כאילו של המפלגה. אז הוא פנה אליי וזה, ואז אמר, אנחנו נשנה, אנחנו פה, אנחנו שם, צילמתי את זה מסך. עכשיו גם אמרתי לו, שמע, המנהיג שלכם בנט, הבן אדם הכי נוכל בהיסטוריה. הבן אדם אמר X ועשה Y, הבן אדם מתהפך 180 מעלות 5,000 פעם. בן אדם שקרן, אתה יודע, כולם שקרנים בפוליטיקה בסוף, אבל הוא קיצון, הוא אמר אני לא אעשה ככה, עשה בדיוק הפוך. לא צריך להגיד לך. עכשיו, אתם לא יכולים לבקר את נתניהו שהוא שקרן, ואין ספק, הבן אדם שקרן, רמאי, נוכל. אבל בזמן שאתם מצביעים לבן אדם, שהוא לא פחות נוכל, הבן אדם שיקר לציבור מצביעים שלו, הבן אדם שיקר על עצמו, הבן אדם שיקר, אמר אני לא יושב בחיים עם לפיד, אני לא יושב בחיים עם הערבים, כל הדברים שהוא אמר לו שהוא לא יעשה בעצמו, עשה. וכנ"ל לגבי נתניהו היום שהוא בשלטון, אמר כשהוא היה באופוזיציה כמה זמן, פחות משנה, כמה זמן הוא היה שם. אמר חייבת להיות לראש ממשלה בישראל יכולת להגיד לא. לנשיא ארצות הברית. והיום מה הוא עושה? כמו טאטה, לכל מה שטראמפ אומר, יס. לזכותך יאמר שאתה תוקף את כולם במידה שווה מאוד. ברור, אחי, אני לא אכפת לי לא מבנט ולא מנתניהו ולא מאף אחד, אחי, אני מסתכל על אירוע מסוים, אובייקטיבית, אמיתי, אני מקבל את כל המידע שם, וכמובן יש לי את המקורות שלי וזה, ואני לא מסתמך רק על דברים שאני רואה, אתה יודע, ככותרות, אני באמת נכנס לעומק של הפרטים, ועל סמך זה אני נותן את אתה כאילו, אתה זאב בודד, אין לך חברים בתקשורת? בתקשורת, יש לי כמה חברים בתקשורת. בתקשורת המוכרת? לא בטלוויזיה, כאילו, יכלתי, פשוט, אתה יודע. רשת ב' וכאלה, כאן ב'? גם, כן. אבל הם מבקרים. הם כאילו, אתה יודע, יש את הגדולים שהם תמיד מנסים כאילו לעקות וזה, לבקר. הם רואים סוג של איום כזה, אז... את כאילו... ואתה יודע, מאיפה העמידות הזאת בגיל כזה צעיר? כי בכל זאת, אתה בן 20, בכל זאת, זה גיל שאתה, הביטחון העצמי עדיין נבנה, אמנם זה מאוד פרסונלי לחשוב ככה, אבל איך אתה מצליח ככה לפתח עמידות כזאת? זה האור של פיל. זה מהשכונה, זה אתה, מה? גם, אתה יודע, אתה גדל במקום שהוא לא צפון תל אביב, אז אתה מתרגל לסיטואציות פחות נעימות, אבל אתה יודע, עדיין זה קשה פתאום מלהיות בחור אנונימי יחסית כל המדינה מכירה אותך כמעט, ואתה מקבל ביקורת מפה ומפה ומפה ומפה, ולמרות שאתה כאילו אומר, וואלה, אחי, אני עושה את הדברים הכי ישר שיש, ועדיין איכשהו אנשים מפרשים את זה פוליטי, ואני לא מבין איך ולמה, וזה לא מוצדק. ועדיין, אתה יודע, אתה מקבל את הביקורות האלה וזה קשה לקבל אותם פתאום שאתה מתפרץ בבום. הרי בוא, הפריצה הגדולה שלי,
בחודש, אחי. תוך חודש נהייתי כאילו מוכר, אתה מבין? אבל יש פחד, אתה יודע, קל אולי להגיע לפסגה, אבל קשה לשמור עליה. יש פחד, אתה יודע, נכון. לאבד את הפסגה? וזה למה שמע, פחד לא, כי אני מאמין בעצמי מספיק. אבל כן, אני חושב שבן אדם שרוצה לשמור על עצמו על ההישגים שלו, צריך קודם כל לחבור לאנשים הנכונים, לעשות את הדברים הנכונים, ולחשוב באופן יצירתי, שבאמת, כמו שאתה אומר, יהפוך את העסק הזה ליציב, ולא לאיזה טרנד חולף. ואני באמת שם דגש על כל הדברים האלה, ומשקיע מהזמן ומהמחשבה שלי גם בזה. בנוסף לפעילות האינטנסיבית בערוץ, אני גם משקיע זמן בדברים האלה, ובעזרת השם, אתה יודע, זה יניב פרי. איפה אתה עוד 5 שנים? בעזרת השם, אני מקווה שאני אגיע לעמדות כוח והשפעה שהיא הרבה יותר משמעותית. כן, אתה רואה את עצמך נכנס לפוליטיקה? לפוליטיקה, כרגע בשלב הזה, או בשנה, שנתיים קדימה, אני לא רואה את עצמי. אבל היו ניסיונות לפנות אליך מכל מיני גורמים פוליטיים? לא להצטרפות ישירה, אבל כן ניסו, אתה יודע, להכניס אותי לסוג של יועץ פרלמנטרי, דברים כאלה, לא רציתי. לא, מה פתאום? אוי ואבוי, אני הייתי יותר פרלמנטרי, דובר יותר נכון, וזה באמת... ברור. כמובן, תלוי מה היעדים שלך. תשמע, אהרון, באמת, הגענו כמעט לסיום, מה זה כמעט? הגענו לסיום. והייתי יכול להמשיך לדבר איתך באמת עוד הרבה זמן. ומבחינת, אתה יודע, היית מאמין שבגיל 17 שתגיע לכזאת נקודה היום? כזאת נקודה, כן, לא בגיל הזה. כאילו, לא יודע אם בתחום הזה, פשוט ידעתי תמיד שאני אעשה משהו שהוא, אתה יודע, אתה מאמין שאתה תוכל, כאילו, נגיד, כמו עמית סגל שנהיה ממש פרזנטור, מה זה פרזנטור? סליחה, הוא טלנט, הוא עושה הרצאות, הוא עושה, יש לו כל מיני, הוא מותג על. אתה רואה את עצמך, זה גם סוג של... אני לא רואה את עצמי נופל ממנו, עזוב, כאילו יש לו את המקורות שלו, אתה יודע, בתחומי המשפט. לא מקורות, הוא מדבר מבחינת הברנדינג שהוא בנה סביבו. ספרים, הרצאות, הכל. אני לא רואה את עצמי נופל מאף אחד. אני מאמין בעצמי מקסימום, כמובן שומר על, אתה יודע, על הנישה שלי ועל העדינות, ושמיים עם הגבול. מה נאחל לך? רק הצלחה בעזרת השם, ובאמת נצמח כמה שיותר. זה הכי חשוב, אני חושב, ובאמת, אני מאמין שבגיל 20 להיות בכזאת עמדה, שבאמת נותן השראה וכיף לראות, אני מאוד מאוד אוהב לראות אנשים צעירים מצליחים, אני מאוד מאוד מעריך אנשים כאלה, ואני חושב שבאמת אתם, אלה שבאמת מביאים את הבשורה לתקשורת החדשה פה, ועושים פה באמת מהפכה, אתה יודע, אומרים, מהפכה, ערוץ 14, אחלה, הכל נכון, אבל בסוף גם אפשר לעשות דברים בצורה שהיא מאוד להיות טוב. פשוט ברגע שאתה טוב, אתה לפעמים לא צריך להיות מתלהם, ולא צריך, אתה יודע, להביא מכה לצד השני, או לנסות לרמוס לצד השני בשביל להצליח. תהיה טוב, כמו באירוויזיון, הם הביאו עכשיו שיר טוב, הביאו מקום שני. וזה התשובה בעיניי להכל, שאתה טוב, שאתה מקצוען, שאתה יודע לעשות עבודה טובה, זה מה שחשוב. כל השאר, ראשי רקע. נכון. אז לקחתי את זה ממש ממך, מהשיחה המעניינת הזאת, אז תודה שוב שבאת. תודה לך. תודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו נהיה פה בפרק הבא, דרגו אותנו ונתראה. להתראות.